יש לו 100 מיליארד נוירונים, הוא מייצר כ-50 אלף מחשבות ביום, והוא מעיף את המידע שלו ביותר מ-400 קמ"ש. ואם תבואו אלינו, זה יהיה התואר המעניין ביותר שתלמדו, שיפתח לכם דלתות למקומות העבודה הכי מרתקים שתוכלו לעלות על הדעת. לימודים מרתקים בהם תוכלו לבצע פירוק והרכבה של מה שהופך אותנו לבני אנוש. ואפשרות לקחת חלק פעיל במעבדות המתקדמות שלנו. וכשתסיימו את התואר תוכלו להישאר באקדמיה, להמשיך במחקר או לצאת לשוק העבודה. אז תבואו עם ראש פתוח.